עיניה ברכות ת' רש צדי ב' רב ששת ב' רש צדי ב' עיניה ברכות רבי רב ששת סגי נאור הבא, הוא היה עיוור. הבו כאז לכולי עלמא, היו הולכים כל העולם לקבולי אפי מלכה, להקביל פני המלך. כי למדנו קודם ש אמר רבי יוחנן, לעולם ישתדל אדם לצאת לקראת מלכי ישראל, ולא לקראת מלכי ישראל בלבד, אלא אפילו לקראת מלכי עובדי כוכבים. אז הוא יצא. וקם אזל בהדיו, קם, הלך איתם, רב ששת. אשכחה היו מנאה, מצא אותו מין, כופר, נוצרי. אמר לחצווה לנערי, חצווה, קדים טובים, הולכים לנהר לדלות מים. כגני קדים שבורים, לאיה, בשביל מה? לנהר הולכים עם קד שלם לדלות מים, אבל קד שבור, איזה תועלת. אז אתה, בשביל מה אתה הולך? ממילא אתה לא רואה כלום, מה אתה תראה אצל המלך. אמר לי, תחזי בו ראה, די ידן הטפי מנח, אני יודע יותר ממך. אומר הרב, התכונה השפלה של מארס גדרות עולם, תצייר תמיד כל העניינים שבעולם. רק על פי הנקודה של אהבת עצמו הפרטית. כלומר, אדם שפל הוא אגואיסט. כל דבר הוא דן, מה יוצא לו מזה? מה יוצא לו מזה? שולח לראות את המלך וכן הלאה. לא אמרנו שאסור לאדם לדאוג לעצמו, הוא לא שולל. הוא אומר רק שאדם כזה הוא רק דואג לעצמו. זו תכונה שפלה מאוד, אגואיסטית, של מהרס גדרות עולם. זה הורס את כל העולם. הורס כל המציאות, כל ההוויה, כל מה שריבונו של עולם רוצה לעשות בעולמו, נהרס. ואותה תכונה שפלה של מארס גדרות עולם, תצייר תמיד כל העניין בעולם. היא מראה לו, מתארת לו, ואומרת לו לתפוס. כל ענייני העולם, רק על פי הנקודה של אהבת עצמה פרטית. אז כמובן, ילד קטן, אנחנו לא באים בטענות. ילד קטן, הוא מרוכז בעצמו. הוא לא מסוגל להבין שיש עוד אנשים עם עוד צרכים ועוד רגשות ועוד. הוא רק רואה את עצמו. הוא אנוכי, הוא מרכז העולם. בגיל 10 הוא אמור להתחיל להשתחרר מזה ולהגיע לגיל בר מצווה נורמלי. אז ילד קטן אין טענות, זה לא... הוא לא רואה אחרים, הוא רק רואה את עצמו, הוא רק חושב על עצמו, אבל צריך להשתחרר מזה. אז יש בערך 10 שנים להשתחרר מזה. טוב, צריך להשתחרר עד גיל בר מצווה,
אבל זה שחרור מינימלי. אחר כך צריך עוד שחרור. אז בערך בגיל 20 הוא ראוי להתחתן. אבל אם הוא אגואיסט, הוא לא יכול להתחתן. יריב כל אחד, מרוכז בתוך עצמו, רק מבין את עצמו. הוא אומר כל היום, אני. על כן, רב ששת, הלך על פי רגשי קודש שבלבבו, נחלק כבוד למלך. בא המלך, זה אירוע רב, פאר, זה אדם נהנה, כמו שאדם הולך לראות סרט או תיאטרון או מופע חשוב, הולך, זה מרשים מאוד. ובשביל זה אדם רגיל הולך, אגואיסטי, הוא יהנה מהמחזה שרואים מלך עם כל מיני משמר כבוד ומתח תותחים ולא יודע מה, אבל זה לא, ובכלל בשבילו אני צריך מלך בשבילי, הוא מגן עליי, הוא בונה את המדינה, הוא מסדר כלכלה, הוא ביטחון, הוא בקופת חולים וכן הלאה. אבל רב ששת הלך על פי רגשי קודש שבלבבו לחלק כבוד למלך. למה? מפני הצד המוסרי שיש בכבוד מלכים, במה שהוא סיבה יותר חזקה להצלחה אנושית ביישובו של עולם ותיקון סדרי החיים האנושיים. כלומר, מה שכתוב בגמרא לפני כן, צריך ללכת לכבוד מלכים, צריך לכבד את המלך, כי המלך הוא סיבה חזקה מאוד צדק ויושר בעולם. לא מדובר פה על היטלר כמובן, מדובר על מלך רגיל. בזכותו יש סדר. כמו שכתוב בפרק אבות, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה, איש את רעהו חיים בלעו. אנשים היו אוכלים אחד את השני. והמלך הוא עושה סדר. המלך עם הצבא ועם משטרה ובתי משפט וכל המערכת. אחרת אנשים יאכלו אחד את השני. זה כל דלים גבר. ואיפה שהמלך לא מצליח להשתלט, זה באמת מה שקורה. בכל מיני מדינות. אכן, צריך שלטון חזק. אומנם, זה לא נקרא, גם זה בסופו של דבר, תועלת הפרט. שהמלך שומר, שלא יאכלו אחד את השני. אבל מעל זה, זה תיקון החברה, לא הפקרות. לכן, גנבים, אנשים פחדו לצאת בלילה. כתוב בהלכה, אפילו אסור לצאת. אסור. אל תצא מוקדם בבוקר ואל תחזור מאוחר בלילה. ישחטו אותך. ואם זה דחוף, לא יודע. אחר כך, בלונדון, עשו תאורת חוץ עם גז וכו'. אז היה כבר הרחוב חדל להיות כל כך מאורת רוצחים, מאורת רחוב. אז המלך איש את רעהו חיים בלעו, או כמו הפתגם הרומאי, אדם לאדם זאב. פלאוטוס, משורר רומאי, אדם לאדם זאב.
הפילוסוף האנגלי תומאס הובס, H-O-B-B-E-S, הובס, בספרו לוויתן. צריך מדינה אחרת, אדם לאדם לזאב. מה זה לוויתן? חיה ענקית כזאת, המדינה היא לוויתן ענקי, שכולל כל מיני בני אדם, המי אתה עוד זה, שלא אוכלו אחד את השני. אמנם זה לא אידאל עליון ונשגב, אבל זה גם הרבה מאוד, שלא יאכלו אותך. מה נעשה? זה כבר רווח נקי, שלא רצחו אותך. תגיד תודה. תגיד תודה שאתה גר במדינת ישראל ולא רוצחים אותך. יש משטרה וזה, יש מלך. בסוריה רצחו כבר 500,000. ברוך אתה השם שלא עשה לי סוריה. ברכה מיוחדת. בלי שם ומלכות, כי אי אפשר למציא ברכות. לכן המלך הוא משליט מוסר קצת, סדר, צד מוסרי. זו הסיבה יותר חזקה להצלחה האנושית ביישובו של עולם ותיקון סדרי החיים האנושיים. למה? אולי הסיבה הכי חזקה שניתן שיעורים, ניתן למין האנושי שיעורים במסילת ישרים. כן, ניתן להם שיעורים במסילת ישרים. ישרפו אותך עם מסילת ישרים. זה לא, בוא לא נהיה נאיבי. יש אנשים, כשאתה אומר, כתוב מסילת ישרים, מתמלא רעדה ועושה תשובה, אבל המין האנושי הוא עוד לא במצב כזה. יראת העונש. יראת העונש זה לא כמו יראה עליונה, יראת הרוממות, יראת חטא, אבל זה גם טוב, יראת העונש. איפה שיש מלכודות מהירות, יש פחות תאונות. זה יראת העונש. אבל הבן אדם שלא נהרג בתאונה, לא אכפת לו אם זה בגלל יראת העונש או יראת הרוממות, העיקר שהוא חי. מי שיש לו ווייז, מודיעים לו. היזהר, מלכודת משטרה. המשטרה יודעת את זה. את רבה. תזהירו שיש. אז אדם לא ייסע מהר. הרבה דברים פועלים על יראת העונש, וזה לא שלילי, זה נמוך, נכון. וגם מישהו בדרגה של עליונה וכולו, לא למחוק לגמרי יראת העונש, נשאר קצת. לפעמים צריך, כמו שאדם יש לו מערכת ממוחשבת עם זה, אלקטרונית, הכל הכל, אבל לפעמים יש הפסקת חשמל, אז טוב שאפשר יהיה להפעיל ידנית ולא תיתקע כל המערכת, הרכב או משהו. אז לפעמים יראת הרוממות היא לא פועלת, אז טוב שיש יראת העונש. בסוף מסכת קידושין, רב עמרם חסידה. כל החכמים הם חסידים. אם קוראים לו חסידה, סימן שהיה חסיד בריבוע. הוא פדה שבויים, שבויה, שם אותה על הגג, סילקו את הסולם, בלילה יצא לי שום אוויר, הקרן, ירח, העיר עליה, לקח את הסולם שצריך 10 אנשים כדי להרים אותו, שם את הסולם, טיפס בסולם. אל עברה, באמצע הסולם,
צעק, אש, אש בבית של אמרם. באו לכבות את האש, שום אש, הבין את כל הסיפור. אמרו לו חכמים ביישתני, עדיף לבייש אתכם פה ולא שם. כלומר, האדם הגדול הזה, הוא היה זקוק לבושה החברתית כדי לצינות. ומה עם הקדושה, מה עם התארה, מה, לא יודע מה, מה, מה. לפעמים היצר הוא כל כך חזק שהוא שובר. אז טוב שיש ירד העונש רזרבית. גם זה צריך. אבל קצת במצב האידיאלי ובמצב הלא אידיאלי צריך בירת העונש. וזה מה שעושה המלך. אז המלך בעזרת יראת העונש הוא מסדר שיהיה מוסר וישובו של עולם ותיקון סדרי החיים האנושיים. גם אם המלך הזה הוא לא צדיק, גם הצר ניקולאי הרשע, צר ניקולאי הרשע, אבל אחרי המהפכה הרוסית שהגיעו לשלטון הרוסים האדומים, הם היו רשעים פי עשר מהרוסים הלבנים. וכשעם עושה פוגרום, אתה לא, זה הכל אבוד, ההמון המוסד. לכן המלך הוא הסיבה היותר חזקה שיהיה סדר. יש עוד סיבות כמובן, צריך ללמד, מוסר והצדק, הרבה הרבה דברים, אבל כל זה מלך שישלוט. אז אני רואה מלך, רב ששת רואה מלך, הוא שמח, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר נתן מכבודו לבשר ודם. הבשר והדם הזה, המלך הזה, הוא משרת את הקדוש ברוך הוא. הוא עוזר לבנות עולם של יישוב עולם, תיקון סדרי חיים אנושיים. אז זה מכבד אותו. לא בשבילו, לא בגלל שזה אירוע, מופע, עם אורות נדלקים, אורות נרבים, אלא הוא באמת מכבד. לא, אפשר לומר, רבי מתפלל שלובה של מלכות, כי אחרת יעשו לך פוגרומים. לא, לא. נימוק חיובי. אלמלא מוראה וכו'. הוא יברך בסידורים, הוא יברך את הצר ניקולאי. כמובן, אם לא תברך אותו, יעשו לך צרות. אבל גם לגופו של עניין, הצר ניקולאי. עם כל הרישות שלו, הוא שומר, ישמור. כן. אפילו הכי גרוע, כמו סטלין ו... לא, זה אמרתי כבר, זה היה המשפט הראשון, היטלר. כן, אמרתי מיד בהתחלה, מכיר את הקושי הזאת. לכן, לסלק. אני אומר, כל דבר מדברים על מצב נורמלי, לא על דברים יוצא דופן. אם כל הפעם, כל הזמן נדבר על דברים יוצא דופן, לא נוכל ללמוד שום דבר. ואתה צריך, מה צריך לעשות בבוקר? בארוחת בוקר. אבל לפני 4 שנים המפתח של המטבח נתקע. אז אי אפשר לאכול ארוחת בוקר. מה אתה רוצה? עכשיו, זה המין אותו דבר, מינה, אמנם. ככל בני גילו, בני גילו הכוונה לא דווקא אותו גיל, אלא אותו סוג של אנשים שעבדו כבר, איבדו כבר את יקרת ערך הצדק והטוב של עצמו. הם לא אידיאליסטים, זה לא מעניין אותם צדק וטוב כשהוא לעצמו. כל מה שמעניין אותם זה עצמם. כמובן, הם אוהבים צדק וטוב שעושים להם, אבל לא האידאל העצמי של הצדק והטוב.
האינטרסים שלו, לא, לא טובת המדינה וכל וכל. כמו לפני הבחירות, כל אחד, מה שמעניין אותו, אני, המפלגה שלי, אני. ולמה לא טובת המדינה? נו, אז אתה אומר שהמצב כרגע לא אידיאלי במדינת ישראל. כן, כן. בעולם הזה המצב עוד לא אידיאלי. אבל לעומת מה שהיה פה תחת שלטון הטורקים או הבריטים, זה גן עדן. לא רק הטורקים, גם הבריטים. רשעים, נבלות, שאי אפשר לתאר. עכשיו, ברוך השם, פי אלף יותר טוב. אבל פחות טוב מאשר כשיבוא המשיח. אבל יותר טוב מאשר שהיו בריטים וטורקים. וכשהיו פה בריטים וטורקים, פי מיליון יותר טוב מאשר באירופה בזמן השואה. בסדר? אז כמעט על כן, ביקש גם מהמחזה הזה תועלת פרטית. למה הולך למחזה? צריך לקנות כרטיס, ואתה יכול להיות להיכנס ואחרון המלכה, מלכת אנגליה, בבקינגהאם פלס, ולראות טקסים כזה מרהיבי עין. ברוך התועד במלך עולם שעוקבים בו. זה נחמד מאוד וכו'. דיינו שיקבל עונג ממראה הכבוד והוד הגבלתו, מיופי הכלים שהוא משתמש בהם וכיוצא בהם. עושים לו כבוד, מגבילים, שומרים עליו, כלים יפים, גדים יפים. מה זה? אירוע מעניין. שהוא לעצמו. זה מה שמעניין אותו. התועלת, סדרי החיל, למערכות הפאר, משמר כבוד וכו' וכו'. אם כן, דומה הוא. הוא חושב המין הזה שכולם כמותו, כאילו כל הבאים לראות את המלך אינם באים להשפיע, להיות המלך מכובד בכבודם. הוא לא מבין שיש אנשים כמו רב ששת שבאים להשפיע ולכבד את המלך ולחזק את המלך, לתת כבוד למלך, שהמלך ירגיש יותר חזק ואז הוא יפעל יותר טוב. אבל אם כולם מבזים אותו, אז אין לו כוח. אז בשביל זה הוא הולך לכבד את המלך. הוא לא מבין אותו מין שיש אנשים כאלה. ובזה תצא המטרה העליונה, שיש בכבוד מלכים ותקנת הציבור והעם. כי אם אחרי בכבודם יש עשי נקודה, צריך להיות פסיק. מה יש אצלכם? פסיק. זהו, אצלי יש נקודה, זה טעות. צריך פסיק. להיות המלך מכובד בכבודם, זה רב ששת, ובזה תצא המטרה העליונה שיש בכבוד מלכים לתקנת הציבור והעם. זו המטרה העליונה של המלך. חברה מסודרת ולא ג'ונגל. זו המטרה העליונה של רב ששת. אבל המין לא מבין את זה. אלא מה הוא מבין? כי אם כדי לגלב את זו הנאג'ה. אירוע מרהיב, נחמד, רואים כל מיני דברים יפים. כי כן, דרך כל אנשים, פורקי עול מלכות שמיים, שמשימים הכוונה יותר רמה אצלם, את הערך של כל דבר מצד ההנאה של השעתה.
פורקי עול מלכות שעליים, כל מיני פושעים. מה שמעניין אותו זה הנעת הרגע. אומנם גם הנאה לטווח ארוך זה לא שלם, כי זה רדיפת הנאה. אבל כיוון שזה רחוק, זה כבר יותר מרומם. מה שנקרא תרבות המערב, דנין הרבה, תרבות המערב, דנים, זה עולם של מילוי הנאה. כל המרבה ליהנות, הרי זה משובח. אז אני צריך לארגן לעצמי הכי הרבה הנאות. עכשיו, enjoy now, תהנה עכשיו. כך היה כתוב על בקבוק קוקה קולה, enjoy now. סיפוקים מיידיים. זה תרבות המערב, זה תרבות יוון, זה תרבות אלילית. להנות. זה מה ש... הפורקי עול מלכות שמיים. לכן הוא לא רוצה לקיים מצוות, הוא רוצה להנות. אז מה עושים עם אדם כזה? מסדרים לו שמצוות זה מהנה. מה נעשה? אחרת הוא לא יקיים מצוות. הוא לא יבוא לתפילה, משעמם. אז עושים תפילה, שרים, רוקדים, מנגנים, אז הוא בא לתפילה, כי הוא נהנה. וזה אידיאלי? בוודאי לא. אבל יותר טוב מאשר יבוא בכלל לתפילה. הוא יבוא לשיעור? לא, משעמם. אז עושים שיעור מעניין, והרב מצחיק את כולם, וטבלאות, וציורים, והצגות. אז הוא נהנה, אז הוא ילמד. אחרי זה לא יבוא ללמוד. יעשו תיאטרון, שני הרבנים, אחד אומר לשני, מה הבאית בהיירה? מה אתה עושה באדמה הזאת? זה, מנך זווינתה, והשתרה, קניתי ממך, מן השתר. שטרה זייפה, זה שטר מזויף. איזה, תראה, הבא לי שטרה, היה לי שטר, ואירקס, איבדתי אותו. ואמינה, חשבתי, אני אביא שטרה זייפה. זה שיעור גמרא מעניין. נקרא עוד זה קורה. אבל מה נעשה? אחרת לא יבוא. בגמרא השבת ענה לכסיל כי יבלתו. איש אחד בא אל רבי יהודה הנשיא ואמר לו, אשתך אשתי ובניך בניי. האשמה חמורה מאוד שאשתו של הנשיא נעפה איתו ונולדו ילדים. אמר לו, אולי אתה רוצה כוס יין? בשמחה רבה. שאתה כוס יין ופקר. מה זה קשור? האדם הזה הוא נהנתן. אבל זה לא מכובד להיות נהנתן. אז מה הוא עושה? הוא טוען, גם הרבנים הם כאלה. הנה אשתו ש... אז הוא הבין, רבי יהודה הנשיא, זה הבעיה. אתה רוצה ליהנות מהחיים, ובגלל שזה אתה לא רוצה להיות דתי. בגלל שאני דתי, אני מפסיד. החילונים עושים חיים. לא נכון. אתה יכול להיות דתי ולעשות חיים. אנחנו נסדר לך להיות דתי עם כיף. זה מדרגה עליונה? לא. נמוכה. אבל יותר טוב להיות דתי עם כיף מאשר להיות פורק עוד. אני לא אוהב ליל הסדר. נעשה לך הצגה, תיאטרון.
אני לא אוהב כיפה. נסדר לך כיפה מרובעת, משולשת, עם צבעים, בלי צבעים, בצד, למעלה, למטה. זה אני מסכים. אני לא אוהב תלית קטן. נסדר לך תלית קטן עם פסים, עם תמונה של ג'וני הלידי על התלית הקטן. מה עוד אתה לא אוהב? אני לא אוהב לאכול כשר. ומלא אוכל כשר, תטעים, כל מה שאתה רוצה יש. אבל חזיר, גם, יש מזון מלאכותי בטעם חזיר. טוב, בסדר. הוא לא אדם רע, הוא רוצה ליהנות. תסדר לו שיהיה תורה and pleasure. לא, אני רוצה לנאוף. אסור. זה משעמם עם אשתי. או, נסדר שלא יהיה משעמם. הנה ספר שנקרא באנגלית Kosher Sex. זה מזעזע. כלומר, איך לעשות דברים כאלה, זה מאוד מעניינים עם אשתו, אבל זה קשה. חטא ומשתם. אז הוא ינאף. אז עדיף. זה עם אשתו. מה נעשה? אז יש להציל. אז יש אדם נהנתן. בגלל זה הוא פורק כל מלכות שמיים. ואם תגיד לו צריך דביקות אלוקית, זה לא מעניין אותו. אז צריך לסדר לו שיהנה. גילת אסתר. מביאים מאחשוורוש, אחשוורוש, לא, זה מעניין. מביאים סירים, פום פגרים, פאפ, זה עד מחכה, המן, אחרת הוא לא יבוא, או שירדם. כן, מה לא? בשביל מה לסדר? למי? הקדוש ברוך הוא צריך את זה? מה, אנחנו צריכים לסדר לאנשים שיהיה להם טוב? בשביל מה לעשות את זה? תראו, הבן אדם הזה שלא אוכל ולא שותה ולא ישן אלא לומד תורה, הוא חושב שכולם כמו. לא, עוד לא. צריך קוראים לזה אצל החרדים להציל מה שאפשר להציל. אז זה הקדוש ברוך הוא רוצה את זה? כן. הקדוש ברוך הוא מתחשב באנשים. ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא יראו מלחמה וישוב מצרימה. לא, צריך עוז וגבורה. צהל, עוז וגבורה. אין להם עוז, אין להם גבורה. ישוב מצרימה. אז מה הרווחנו? סיבוב. רמב"ם מורה נבוכים. פרק למד ב'. חלק שלישי, ג' למד ב'. הקדוש ברוך הוא מתחשב בחולשות של האנשים ומציד אותם לאט לאט על פי מצבם. אם הוא ידרוש מהם מהפכה, הם לא יעשו מהפכה. אז נעשה ככה. אתה אוהב לראות סרטים, הולך לראות סרטים זבל, נעשה לך סרטים קשירים, מעניינים. החרדים עושים סרטים כאלה. גם הסרטים האלה הם לא מי יודע מה קשירים. עם נשים, בלי נשים, מה זה שווה? אבל לפחות נשים צנועות. שכחתי את שם הסרט. אושפיזין. זה לא צנוע. אבל לעומת מה שיש בשוק, אוי ובוי. לפני 30 שנה, 40 שנה, 50 שנה, בא אליי אחד, אומר לי, אני בעל תשובה. אני הייתי מחזאי בהוליווד. עשיתי תשובה, למדתי מכון מי, הם רוצים אותי בהוליווד. הם נתנו לי מיליונים. אבל אני רוצה לעשות סרטים קשרים. אמרתי, תעשה סרטים קשרים. הוא אמר לי, מה זה סרטים קשרים?
בלי נשים. הוא אומר לי, אף אחד לא יסתכל. אמרתי לו, יסתכלו. סרטים קשרים, אהבה בין איש לאשתו. אף אחד לא יסתכל, יסתכל. חשב, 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 ירד מזה. אחרי 30-40 שנה, אמר, חזרתי, עשיתי סרט. באנגלית, עם כיתוב בעברית, סיפורי רבי נחמן. זה קשה. אבל יש בסיפור אחד, זה רבי נחמן, יש אישה, הבן שלו. הבן שלו, אין לו זקן, הוא צעיר, לבש כיסוי ראש, והוא אישה. הוא אמר, אתה רואה? אתה רואה? אנשים אמרו, לא, לא, לא. בארץ זה לא יעבור. שהבן שלו הולך עם כיסוי ראש וחצאים וכו'. אנחנו קוראים לו צבי פישמן, צבי פישמן. בינתיים נסע תלמיד חכם, הוציא כמה ספרים באנגלית. אז אפשר לעשות סרטים כשרים. אבל אני מעדיף, במקום שיסתכל סרט זבל, יעזור סרט. בערך. צריך להתהלך עם אנשים איפה שהם עומדים. אי אפשר להקפיץ אותם בבת אחת, שהוא צדיקי הדור. למה דיברנו על זה? הוא רוצה הנעת שעה, עולם נהנתן. הוא אוהב לאכול, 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 לאכול. אז תעשה לו אוכל, אוכל מעולה, כשר, שיאכל. חטי אוכל טרף. הרמב״ם אומר דברים חריפים מאוד. וזה, מתי דיברנו? פרשת תרומה, שבכל הראשונים חלקו עליו, כמעט כולם. שלכן הקדוש ברוך הוא הקריב, יתיר, אמר להקריב קורבנות, כי הקריבו קורבנות לעבודה זרה. יגידו להם, תפסיק להקריב קורבנות לעבודה זרה, לא ישמעו. טוב, אתה רוצה להקריב קורבנות? תקריב לשם. אז הראשונים צועקים עליו, לא נכון, קורבנות זה עבודת השם, בסדר, עכשיו זה לא הנושא שלנו. קושיות הראשונים על הרמב״ם, שיטת הרמב״ם. יש מדרש חז"ל, מזל, משל במלך, שהבן שלו אוכל טרפות ונבלות. אמר המלך, יאכל אצלי בבית. אם אני אגיד לו להפסיק, הוא לא יפסיק, שאוכל אצלי בבית. אצלי בבית. יש לי שליטה, יש לי זה. מעשה בבחורה. במדרחוב הכיר הגוי, לא יודע, מקסיקני, שניגן במשהו. דיברו, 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 התחתנה עם הגוי. ההורים לא הצליחו לעשות כלום. אמרו, בסדר, ניתן לכם דירה, אצלנו בבית, למטה, דירה. היא גרה עם הגוי אצל ההורים שלה, למטה. בסוף, אחרי שנתיים, התגרשה מן הגוי וחזרה. הם גיבורים, ההורים האלה. זה גבורה. ויישוב, והתנחלות, שכולם יודעים. ככה היא בבית, אמץ לה, ולאט לאט, להשפיע, ובסוף התגרשה, וחבר עשתה תשובה. לא יודע מי היה מעיז לעשות את זה. בבית שלו, דירת ספח, מה? בייסמנט. כן, למטה. איזה גיבורים. לכן, מה נעשה? ייתנו לה מכות? יירו עליה, יירו עליו. אז לפעמים אין ברירה. אז לא אמרתי שאתה צריך לארגן עבירות. אסור לארגן עבירות. אבל אוכל כשר טעים זה לא עבירה. וגם מה שכתוב בספר הזה, אמריקאי, כושר וכו', זה לא עבירה.
אלא זה לא קדושה, זה לא טהרה, זה לא רוממות, אבל זה לא עבירה. עבירות אתה לא יכול להרגיש. כן. לא חוששים שהם יהפכו את ה... מה? חוששים שהם יהפכו את המציאות הזאת לאידיאלית כאילו? בוודאי. אין חשש שיהפכו, כבר הפכו. אז הם לא נותנים את זה. לא נותנים, אלא מה אתה מציע? טוב, אם ידרשו מהם את האידיאל, לא אומרים לבן אדם שעושה עבירה, אתה עושה עבירה? כן, אתה עושה עוד עבירה. אין דבר כזה. אז הוא עושה עוד עבירה? אז הוא רוצה ליהנות, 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 ליהנות. טוב, אם אמן אתה רוצה ליהנות, תעזוב את היהדות. אנחנו לא אומרים בן אדם דבר כזה. למה אתה לא שומר שבת? ממיל אני אוכל את הרב. מה זה קשור? תשמור שבת. גם אם אני אוכל את הרב, גם אם אתה אוכל את הרב. למה אתה לא שומר? למה אתה אוכל את הרב? ממיל אני לא שומר שבת. תאכל קשר. זה שווה? זה שווה. לא אומרים, אם נפלת, תיפול לגמרי. אין דוחים, אין דוחים את הנופל אחר האבן. אין דבר כזה. איגרת קידוש השם לרמב״ם, כשהוא יצא מספרד, הגיע לצפון אפריקה, היו שם גזרות על מועידים, או שאתה מתאסלם או שהורגים אותך. התאסלמו. אבל הלכו לבית הכנסת, בגלוי. לא אכפת למוסלמים, כבר התאסלמת. בבית הכנסת לא רצו לקבל אותם. מה, הוא התאסלם בא לבית הכנסת? אומר הרמב״ם. למה? למה? הוא יתאסלם, אז זו עבירה נורא ואיומה. אז בגלל זה, תעשה עוד עבירה, שבוא לבית הכנסת. לכן, צריך לרומם, לרומם, לרומם. אבל אם אי אפשר, עושים מה שאפשר. למה דיברנו על כל זה? שהוא רודף הנאה. כל תרבות המערב, רודפים הנאה. אסור לרומם, לקדש, אבל אם לא מצליחים, תן לו הנאות כשרות. כן. כאילו, הרפורמים זה עבירות. זה לא הנאות כשרות, זה הנאות אסורות. כל הזמן אני מדגיש, הנאות כשרות, כשרות, כשרות. זה הרפורמים. הם עושים עבירות. מתחתנים עם גויות, אוכלים טרף, אנחנו שומרים שבת. לא מאמינים בשם. מחצית הרבנים הרפורמים לא מאמינים בשם. זה לא אומר לעשות עבירה. זה היה המשפט האחרון. אבל אם יש אחד הוא רפורמי, גם צריך אהבת ישראל בכל יום. לא לעשות עבירות, לא לארגן עבירות. אם כן, הם דומים לקדים ריקים. הולכים אל הנהר, להתמלות ממנו, לקבל עונג שימלא את נפשם, הריקה. הם קדים ריקים. הוא הולך לנהר להתמלא. הוא אוהב הנאות, הוא הולך, אוהב מופעים, זה ממלא אותו. הוא הולך לקונצרט, הוא הולך למופע, הוא הולך לזמר, אני לא יודע מה. זה ממלא אותי. אם כן, כגן אליי, אבל אם זה... הוא עיוור, הוא קד שבור, אין לו מה ליהנות, אז בשביל מה אתה בא? מה יתרון לאיש עיוור הבא, גם הוא בתוך הבאים? מה יחושו מצד הנאתו העצמית לו? אתה לא תהנה מהמחזה. אי אפשר לתרגם את המלך בברייל. אז הוא לא מבין את זה. הוא לא מבין אותו בן אדם שיש אנשים אחרים שהם אידיאליסטים ועבודת השם ולא רק מרוכזים על עצמם. הבעיה היא תמיד היו אנשים אגואיסטים. היוונים עשו מזה אידיאל. המערב עשה מזה אידיאל.
עכשיו גם ביהדות עושים איזה אידאל. זו הצרה. שיש אדם הוא נהנתן, הוא נהנתן, מה נעשה? אבל אל תעשה מזה אידאל. עכשיו זה אידאל, אני פה בעולם, כדי ליהנות מהעולם היפה של ריבונו של עולם. הבנתם את הפטנט, כן? כי זה ההוויה. מה, לשווא ריבונו של עולם ברא את כל ההנאות האלה? וכשאני נהנה מזה, בזה אני עושה קידוש השם, בזה אני מקדש את החומר, בלה בלה בלה. כלומר, מלא שקרים בשם התורה, שעושים מההנאה אידיאל. ודאי שאדם צריך להרגיש טוב איזה מיזוג אוויר, ולשתות קצת מיץ, אבל עכשיו עשו מזה אידיאל במסווה התורה. בזיוף התורה. זה צרה. זה מאוד. כי אם אני יודע שליהנות זה לא אידיאל, למה אני נהנה? יהיה לי בן אדם. אז יש לי תקווה. אני חושב שזה אידיאל. עושה צחוק מאלה שהם לא כאלה. טיפש. מפסיד את העולם, מפסיד את החיים. וזה לא חושב. אז איך אני אעשה תשובה, כן? הרב, אבל בהקדמה של מסילת ישרים, הרמח"ל כותב שהפסגה שהאדם צריך לשאול על זה להתענג על השם, זה תענוג. כן, להתענג על השם, ושורה אחר כך הוא אומר, איפה זה? בעולם הבא. בסדר. זה לא פה. בסדר, אבל זה להתענג בעולם הבא. ואחר כך עוד שורה הוא אומר, ומה הדרך לזה? אלה מצוות. וכן, האידאל כרגע, עוד לא בעולם הבא, כן, זה לא דחוף. האידאל זה לקיים מצוות. אז אי אפשר לקחת... האדם נברא כדי להתענג, פסיק. צריך גם לקרוא את המשך הפרק. ולהתענג על השם יש לו. הוא מסביר מה זה להתענג על השם. זה דבקות בשם. להתענג על השם זה לא שאני הולך לקונצרט דתי ושם עושים מנגנים. מקהלה בשבת. מקהלה. זה להתענג על השם. זה להתענג במוזיקה. עיוור חשוב כמת. נכון, עיוור חשוב כמת. אז מה זה קשור לעניינים? אז הוא מסכן שהוא עיוור. אבל יש דברים, העיוור הזה יודע יותר טוב ממי שרואה. זה מה שרוצה, רואים בהמשך. אי אפשר להגיד שהרמח"ל בהתחלה מדבר, כמו שהרב אומר, לדבר על אנשים, לתת להם... אפשר לומר מה שרוצים. אבל צריך לדעת מה הוא אומר. צריך לקרוא עוד שורה אחת או שתיים. אז א', הוא אומר שלהתענג על השם זה בעולם הבא. אחר כך הוא מסביר מה זה להתענג על השם. זה דבקות בשם. זה דבקות במידותיו. מה הוא רחום, אף אתה רחום. זה נקרא להתענג על השם. ואיך אני אגיע לזה? עד ידי הפרוסדור. וזה הטרקלין, וזה לא... בסוף הוא אומר, כמובן אפשר גם להתענג בדברים אחרים, מה שצריך. כי אם אני חולה ומסכן וסובל ומדוכא, אני לא יכול לתפקד. בסדר, מה, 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 מה שצריך תיקר. לא, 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 לא נהיה סגפנים. רמב״ם, דרך האמצע. להתענג על השם זה מידות טובות. מה זה להתענג על השם? זה לשמוע זמר ששר משיח, משיח, משיח. איי, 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 איי. אתה לא מתענג על השם, אתה מתענג על המנגינה היפה. אם אתה במקום לשיר משיח ואתה שר פרופלו, פרופלו, פרופלו. איי, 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 איי. זה אותו תענוג בדיוק. זה תענוג מוזיקלי, כשר.
בסדר, מה זה קשור להתענג על השם? התענוג של המין כאן. של ה? של המין. כן. הוא גם כן תענוג כשר. כן, הוא תענוג כשר. הבעיה שהמין הזה, הוא לא מבין שיש אנשים שחיים ברובד חיים יותר גבוה ממנו. הוא לא מבין. הוא חושב שכולם כמוהו. וזה לא נכון. ובאמת, הוא מפסיד את החיים. כי הוא אגואיסט. חושבים שאדם אגואיסט הוא מסכן. ואדם אלטרואיסט עם לב טוב. אדם אגואיסט הוא חושב, הוא מאושר. ואדם עם לב טוב הוא לא מאושר. זה לא נכון. העולם הזה, פרוסדור. איך זה השיר של נוברדוק? עולם הזה, עולם הבא, עולם הזה, עולם הבא, עולם הזה, עולם הבא. אוי, עולם הזה דומה לפרוזור, עולם הבא דומה לטרקלין. אוי, עדכן עצמך בפרוזור, כדי שתיכנס לטרקלין. איי, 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 איי. מכיר את השיר הזה? אבל זה לא הפרוזדור מזולזל, זה הפרוזדור של הטרקלין. האור של הטרקלין מר בפרוזדור. אפשר לנשום אוויר הטרקלין כבר בפרוזדור. המטרה זה להפוך את הפרוזדור לטרקלין, שהאור של הטרקלין יופיע בפרוזדור, ככל שצועדים בפרוזדור. טוב, עולם הזה, כן. אפשר להגיד שמי שנגיד, יש את השלמי הדעת והפרוטים והמון העם, שזה כנגד שלושת המדרגות המסיעת ישרים, שזה צדיק, חסיד וקדוש, שכל אחד כנגד המדרגה הזאת. צדיק, חסיד. קדוש, כנגד שלמי הדעת. אפשר לומר, אבל אני לא יודע אם הוא מתכוון לזה. הוא אומר שפרוטי עם אומרים להם, אתה רוצה מכות. אחר כך, למעלה מזה, יש בינוניים, אתה רוצה כבוד. אבל זה לא חסיד. כבוד בעולם הבא גם. כבוד בעולם הזה, כבוד בעולם הבא. זה לא חסיד. חסיד זה לא אדם שרודף כבוד. חסיד זה אדם שרודף כבוד השם. לא כבודו שלו. להיות רודף כבוד זה נמוך מאוד. אבל יש אנשים רודפים כבוד. אז אם אפשר דרך הכבוד לעזור, זה עדיין יראה את העונש. הוא מפחד שלא יהיה כבוד. זה נמוך רודיפת הכבוד. זה לא חסיד. זה אדם פחות. זה המניע שלו בחיים, כל דבר, יהיה לו כבוד, לא יהיה לו. זה חסיד. חסיד זה אדם שכל מטרת חייו זה בשביל ריבונו של עולם. טוב.